להיות יזם זריז שיודע לעשות סתם חיבור שהוא לא באמת נותן ערך, הרבה מאוד יש כאלה בשוק. חיפשתי מישהו שייתן לי את הערך המוסף, ומצאתי אותו. תומר ברום, בעל סוכנות ביטוח, מראש העין. חיפשתי באתרים, חיפשתי בכל מיני מקומות, אנשים שיודעים להתמחות בפריסלים. כמעט כולם מפרסמים פריסל, אבל זה לא באמת פריסל, כי ברגע שפרסמו זה כבר עסקת קנייה רגילה. חברה כזו יודעת למצוא פריסל אמיתים, אפילו בזמן שהפרויקט פתוח לעובדי חברה בלבד. אלה יהיו עסקאות המשתלמות ביותר, כי אפשר למצוא את המחירים היותר טובים, את ההתגמשות בתנאי הקבלן. לכן גם הגעתי וסגרתי מהר, התרשמתי מהמקצועיות שלהם, מהידע. אולי תוך שבוע כבר חתמנו על חוזה לרכישת דירה. חיפשתי מישהו שייתן לי את הערך המוסף, ומצאתי אותו. אם מישהו מתעניין בנדל"ן, בהחלט אפשר להמליץ עליהם. אני חושב שזה יכול לכוון אותו לעסקאות ממוקדות, טובות. אינגרופ זה המקום הכי טוב להיכנס אליו, להתחיל תהליך כזה.